כמה זהב יש לך? כמה זהב יש לך? עוד שקוראים לזה גולדו. הופה! שבדן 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 דן דן עלה לרחל! שבדן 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 דן דן להצבן את אחותך! מה, לא להצבן אותה? אז לא לשיר שבדן? שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן שבדן שאני על מקל שבדון 87 70 היי וואט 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 שבדן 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 לעזור לי ושלוש, ארבע, אתה עוד שנייה תובע ידעתי מראש אתה עוד שנייה תובע Oh damn baby שבדן אני בא, אני בא, שבדן, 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 דן, דן, שבדן, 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 דן, דן, שבדן, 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 דן, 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 שבדן, שבדן, אני מנסה להצבן אותה, לא אותך. שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן מה זה? זה כחול כזה סתום אל מי אתה מדבר? סתם למה אתה לא שחדי? מה, אני גבע עץ? מה אני גבע עץ? מה? אני גבע עץ? שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן דן שבדן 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 דן שבדן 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 להפסיק? מי אמר די? מה אתה בכוח רוצה שאני אצבן אותה כאילו? שיבדן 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 דן דן שיבדן לא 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 אין סיכוי שאף פעם לא הפרעת לאחותך באמצע שהיא בשיחת טלפון נכון, עשית לה את זה? נכון, פעם אחת נכנס... אבל אתם... לא משנה. אז רגע, היה פה למה? די, נו, תביא את הבניות. לא?
Aquí, ¡blin! ¡Dabadan! ¡Shibidan, shibidan, shibidan, dan, dan! ¡Shibidan, shibidan, shibidan, dan, dan! ¡Ya! ¡Ah, nejón! ¡Ah, vale! ¡Con caja ni bli auto! ¡Ani quiero pagar si amas shibidan, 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 dan, dan, shibidan, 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 dan, dan! ¿La majo te jalopo? ¿Yish ha heder? אתה ישן בסלון? די, לא. למה אתה ישן בסלון? שמעתי ישן. סייק? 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 זאת אומרת, נאמבר, אחד מת. הרגתי אחד עם פיקקס. Shibidan, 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 dan, dan, shibidan, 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 dan, dan, shibidan, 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 dan, shibidan, shibidan. Tindor. Ah. Opa. הופה, הופה, לא, לא, אף אחד לא זו שום מקום. הופה, הופה, לא, לא. בשביל מה לא נדיו אחוז? לאחותך יש טיק טוק. לאחותך יש טיק טוק. יש לה אינסטגרם, אם כן, איכס. אוי, לא. אין בת אחד שאין לה אינסטגרם. אתה לא יודע לנסוע. תודה אחי. אני רוקד, מה אני עשיתי לך? אני? אני? אחת שלי, סתם. טום טום. מה זה היה? אקסנטיה, סתם. אה, סירה, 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 סירה. אני אומר לך, אם סירה באה, אני אומר לך סירה באה. הנה, ראית את הטיל? זה סירה. תהיו מוכן, תהיו מוכן. שבלחנה. שבלחנה. איזה סקין הלבן הזה? יופי, שקט. איך זה לקבל? שלוש! איך זה לקבל? איך זה לקבל? איך זה לקבל? שלוש! נצלתי אותך כבר. איך זה לקבל? איך זה לק... אני לא מציל לך עד שתענה. איך זה לקבל? איך זה לק... איך זה לקבל?
איפה? במוח שלה? אה, אז תגיד לה שתהנה. הדרפתי לך פולוט, בוא תיקח, אדורי. לא, אתה תחזור למאה. שקט, שקט. הללויה! ימלה! ימלה! אה, רגע, לשים מילים? אתה רואה שאני לא יכול, נכון? שבדן שבדן... עכשיו שקט, עכשיו אני צריך שקט ממך, אוקיי? קודם כל נעלה לחיים. יש! מה? מה אתה רוצה? אני אחי. מה? מה להשאיר לך? לא הבנתי. זה? יש לך פה עוד כתר. אבל יש לך פה עוד כתר ואני מחפש איפה הוא נמצא. אה, הנה הכתר, סקור. הוא פה. אוקיי, תקשיב. אני שנייה בא. הלו, הלו. גם עליי יש. בסדר, אחד מת. מה זה סגולי? אני לא יכול להרים אותך, זאת הבעיה.
אני לא יכול להרים אותך. אני לא יכול. כי תסתכל איפה... נכון, זה לא בזון. זה בזון. זה... אני יודע, אני יודע. וואי, זה מזל שאמרת לי, אה? אני לא יכול להרים אותך, מצטער, סורי. אני לא יכול להרים אותך. יאללה, תסתכל טוב טוב. אתה רואה את ה-HP שלי? יופי. בבקשה שתי מיני. שש, אפילו יותר טוב. אבל... אני לא יכול להרים אותך, זאת הבעיה. תסתכל טוב, אחי, אני, אתה רואה את ה-HP שלי? עדיין, תסתכל! עדיין, אני לא יכול, אני לא יכול, יש עליי אנשים. יש, עליתי לי 9! 12, קילי! יאללה חברים, כולם להפציץ! בסד, בסד, לייק, ועוקב בטיקטוק, יאללה! ג'י ג'י!